פרשת כי תצא למדנו על חתונה, כי ייקח איש אישה חדשה. ובחתונה כידוע מסתובבת הקלה סביב החתן, תחת החופה, שבע פעמים. מדוע? מה מיוחד בשבע הקפות אלו? המנהג הזה קדום ונסמך על פסוק מירמיה, שם כתוב נקבה תסובב גבר, אבל מה טעם יש בו? במסכת סוכה נ"ב למדנו שליצר הרע יש שבעה שמות. אבן, רע, מכשול, שונא, הצפוני, יש לו הרבה שמות. שבע התמודדויות שונות, זוויות שונות, שבע פנים שבהם הוא בא ומנסה להתקיף את האדם. האישה מהווה שמירה לגבר. דוגמה לכך, לגבר אסור להתייחד עם אישה, אבל אם אשתו איתו, אשתו משמרתו, אשתו שומרת עליו ולכן מותר לו. האישה היא חומה, היא שמירה מפני היצר הרע. ובכל סיבוב שהיא מקיפה את החתן שלה, הקלה מציבה חומה, קומה על קומה, שמירה על חומה, חומה על שמירה, קומה נוספת. כדי שיצר הרע עם שבע הסוגים שהוא בא, שבע סוגי הנשקים, שבע הפנים שלו, לא יתקיף את האדם, לא יוכל להדיח אותו, כי לאישה פעמים רבות יש זכויות יתירות על הגבר. גם אם הוא הלמדן הגדול ביותר, לפעמים הוא קצת ביטל תורה, היא מעולם לא ביטלה תורה. היא לא מחויבת במצוות תלמוד תורה, ממנה אין לה את האבון הנורא הזה. יש לו זכויות יתירות, ולכן היא זו שיכולה להקים שמירה, חומה על בעלה, כדי שיבנו את הבית שלהם, הבית המשותף, הקדוש והטהור, ללא יצר הרע שיהיה בתוכם. רק שכינה תשרה בתוכם, כי היא מקימה חומה, בעלת שבע קומות, סביב לבעלה, כדי שלא יוסק ולא יודח על ידי יצר הרע, כדי שיהיה להם בית נקי. בית קדוש, בית טהור.